ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן והיום אני רוצה לדבר איתכם על משפט שאנשים עניים אומרים. בריאות חשובה יותר מכסף. והמשפט הזה יכול לבוא בעוד כל מיני ורסיות. אהבה חשובה יותר מכסף. עושר חשוב יותר מכסף. חלס עם הבולשיט. קודם כל מי שאומר את המשפטים האלו, אלו האנשים העניים ולא האנשים העשירים. אם מישהו אומר לכם משפטים כאלו, תשאלו אותו אם הוא עשיר או עני, או כמה כסף יש לו בחשבון הבנק, ואני חותם לכם עכשיו שהוא עני ולא עשיר. אתם לא תשמעו משפטים כאלו יוצאים מהפה של אנשים עשירים, כי זו פשוט שטות אחת גמורה. אין שום קשר בין בריאות לכסף, בין אהבה לכסף, בין עושר לכסף. אי אפשר להשוות, זו השוואה לא רלוונטית. בריאות חשובה בפני עצמה, אהבה חשובה בפני עצמה, כסף חשוב בפני עצמו, עושר חשוב בפני עצמו. כל אחד מהדברים האלו חשוב בפני עצמו. אין מה להשוות בריאות לכסף או אהבה לכסף. בריאות לא משלמת שכירות, אהבה לא קונה בגדים. עושר לא שם לכם אוכל על השולחן. כסף עוזר לכם להפוך את החיים לטובים יותר. זה לא אומר שהוא חשוב יותר מבריאות, אהבה, עושר וכולי. זה רק אומר שהוא חשוב גם כן בנוסף לאהבה, בריאות ועושר. אז חלס עם הבולשיט. חלס עם כל מיני משפטים של זה יותר חשוב מכסף וזה יותר חשוב מכסף. לא. כסף חשוב בפני עצמו. אתם רואים את זה בחיים שלכם. תנסו לחיות בלי כסף. אילו חיים יהיו לכם? אני בטוח שאלו לא החיים שאתם רוצים, ומנגד, גם אם תהיה לכם את כל האהבה, או יהיה לכם את כל הבריאות, את כל העושר שבעולם, אבל לא יהיה לכם כסף, אני לא יודע עד כמה הדברים האלו יחזיקו מעמד. כי כסף גם מאפשר לכם לקנות מנוי לחדר כושר ולשפר את הבריאות שלכם. כסף אולי הוא לא מאפשר לכם אהבה, כי אני לא מאמין באהבה שתלויה בכסף, אבל כסף יכול כן לאפשר לכם לא להיות לחוצים ולחשוב על הצד הכלכלי של מי שאתם הולכים להתחתן איתו או איתה. אתם לא חושבים על, טוב, איך אני הולך לסדר את עצמי על ידי חתונה עם איזה מיליונר או מיליונרית. אתם לא מוכרים את האהבה בשביל הכסף. אתם יודעים שכסף הוא לא מגבלה שיש לכם, ולכן אתם יכולים להתחתן עם מישהו או מישהי כי אתם באמת אוהבים. כסף לא תלוי ברמת העושר שלכם. העושר שלכם לא תלוי בשום דבר, העושר הוא בחירה וזה נושא לסרטון אחר, אבל אתם יכולים לבחור להיות מאושרים עכשיו, אז גם אין שום קשר בין העושר לבין הכסף שלכם. אגב, יש קשר מאוד מאוד מוגבל ברמת ההכנסה שלכם, כך שככל שהיא עולה גם רמת העושר שלכם עולה, אבל עד רמה מאוד מסוימת, ולמען האמת היא מאוד מוגבלת. מדובר, אם אני זוכר נכון את המספר, על 75 אלף דולר בשנה, לפי איזשהו מחקר אמריקאי, זה ממש לא הרבה כסף. בטח לא סכומי הכסף שאתם חושבים עליהם כשאתם חושבים על אנשים עשירים. אז כסף גם לא קונה עושר, הוא קונה אותו עד מידה מסוימת, אבל היא מאוד מעטה. אז בשורה התחתונה תבינו שאין שום קשר בין כסף לאושר, לבריאות, לאהבה. שום דבר לא חשוב יותר משום דבר. כסף לא חשוב יותר מאהבה, ואהבה לא חשובה יותר מבריאות, והכל חשוב בפני עצמו. צריך לטפל בכל אחד מהצרכים שלכם, אבל זה לגמרי לא אומר שכסף הוא בעדיפות שנייה או גרוע מכך. אם מישהו אומר לכם את המשפטים האלו, פשוט תזכרו שזה בולשיט. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק, וגם ממש יעזור לי אם תשתפו אותו. אני גם מזמין אתכם ללחוץ על הקישור שמופיע בהערות מתחת לסרטון הזה, כדי לגלות איך כל הידע שהפך אותי למיליונר יכול להיות שלכם עכשיו. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן על התמונה שלי והרשמו לערוץ. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג חופש כלכלי ואולי אפילו להיות עשירים. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן ועברו לסרטון הבא. אני מחכה לכם שם.